שלום לכולם, בעזרת השם נעסוק בכמה עניינים בנוגע לחג הסוכות. כתוב בטור שחג הסוכות הוא כנגד יעקב שנאמר, ויעקב נעשה סוכות ויבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות. וצריך להבין כיצד יעקב אבינו קשור לחג הסוכות. גם כן יש לשאול כיצד השבת קשורה לחג הסוכות, הרי בחג הסוכות יש 7 ימים שמרמזים גם כן ליום השבת, וגם יש לשאול מדוע בחג הסוכות יש שמחה יתרה ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אז ננסה לבאר את השאלות הללו בכמה אופנים. דבר ראשון, חג הסוכות מלמד אותנו את חשיבות הצדקה והחסד. קודם כל עצם היציאה מהבית הפרטי לסוכה, שזה דירת ארעי, מלמדת שהאדם צריך להסתפק במועט ובמה שיש לו, וממילא גם כן ייתן צדקה לעניים ולשמור את ממונו לעצמו. גם כן הסוכה שנקראת סוכת שלום, 4 המינים שרומזים לשלום בין איש לרעהו ולאחדות בעם ישראל, הם גם כן תוצאה של צדקה וחסד שיוצרת שלום בין איש לרעהו. הגר"א כותב שהסוכות הם זכר לענייני הכבוד שחזרו בהקמת המשכן, והמשכן נבנה מהנדבות ומהתרומות שנתנו עם ישראל. וגם כן עצם עבודת המשכן, גם כן הכלי יקר כותב שהיא בעצם באה ללמד את האדם שעליו לתן מממונו לצדקה. זה גם כן עניינם של הקורבנות שניתנות כצדקה לכהנים ולעובדי המקדש. בעצם השורש של הצדקה הוא גם כן בא לידי ביטוי בעבודת בית המקדש. הזכרנו בשיעור הקודם שהסוכה היא כנגד המשכן והמקדש. כתוב במשנה, תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אומרים המפרשים גם ההון עשיר וכדומה, שזה לא רק מדבר על לתת שייתן מממונו לקיום מצוות, שיקם בממונו לקיום מצוות, אלא גם כן על הצדקה ליתן לרעהו. אם הקדוש ברוך הוא נתן לו את כל מה שהממון שיש לו זה ניתן לו מאת השם, והקדוש ברוך הוא ציווה ליתן צדקה לעניים, אז גם לכן יש ליתן צדקה. וגם כן במדרש במדרש רבה בפרשת וירא כתוב שענני הכבוד ניתנו בזכות אברהם אבינו שאמר לאורחים וישענו תחת העץ. בכל זה זכינו לענני הכבוד ולמצוות סוכה. אז גם כאן רואים מפה שאת מידת החסד שבא לידי ביטוי בסוכה של אברהם אבינו, שלכן רואים מפה שחג הסוכות קשור לצדקה. ולכן גם כן יש דגש מיוחד בחג הסוכות על הגזל. כתוב במשנה לולב הגזול פסול, יש מיוחד שלא להשתמש ש4 המינים לא יהיו גזולים ופסולים אפילו בדיעבד. וגם כן הכלי יקר כותב שיש דגש מיוחד בקורבנות לא להביא מן הגזל. כתוב בתחילת פרשת ויקרא, אדם כי יקרב מכם קורבן להשם, ואני אומר הכלי יקר שהצדקה מקרבת את השכינה לעומת הגזל שמרחיק את השכינה. וגם כן לפי זה אפשר להבין על חטא אדם הראשון. כתוב במדרש שחטא אדם הראשון רומז לחורבן בית המקדש וגרם לסילוק השכינה מן העולם. הקדוש ברוך הוא שואל את האדם, אייכה, אומר הכלי יקר, אומר המדרש, אל תקראי אייכה אלא אייכה. ורואים מפה שאכילת פרי עץ הדת שהייתה גם כן כללה גזל, כיוון להשם הארץ ומלואה, כל הבריאה של הקדוש ברוך הוא, ואם הוא אסר על האדם לאכול מן הפרי, אז יש בזה איסור גזל. ואומר המדרש שפרי עץ הדת היה אתרוג. אומר רבנו בחיי שנטילת האתרוג מכפרת על חטא אדם הראשון. אז ראינו את הקשר בין הצדקה ואיסור גזל לבין חג הסוכות, ואת זה מסמל יעקב אבינו. אומר בעל הטורים שמה שנאמר ואהבת את השם בכל מאודיך, דהיינו בכל ממונך, זה כנגד יעקב אבינו שנדר ליתן מעשרות להשם. גם כן כאשר לבן תופס אותו בדרך, הוא אומר הייתי ביום אכל אני חורב וכרך בלילה, אולי זה 20 שנה אנוכי עמך וליצונך לא אכלתי, נזהרתי בגזל. אפילו במשך 20 שנה היה בן אדם הדרך
זה הולך לחמיו, או חוזר עם כל מיני מזכרות, או 20 שנה היה לא לקח ממנו כלום למרות שלבן רימה אותו. אז זה גם כן, אז זה בעצם הקשר בין יעקב אבינו לבין חג הסוכות, וזה גם עניינה של השבת. ביום השבת האדם שובת ממלאכתו, ובכך הוא מבטא את האמונה שפרנסתו נתונה לו מאת השם. גם כן כל ההוצאות לכבוד שבת הם גם כן נובעות מאותה נקודה. ואיך זה קשור לשמחה? אומר הרמב"ם בהלכות צדקה, שכאשר שאדם מוציא ממונו לכבוד החג, אז כעת צריך גם ליתן לעניים ולאביונים, ומשנו על דלתות ביתו, ואינו נותן, אינו משמח גם את העניים. עליו הכתוב אומר שאין זו שמחת מצווה, אלא שמחת קריסו, ואין שמחה שלמה אלא לשמח את העניים והאומללים. אז רואים מפה שבעצם השמחה שלמה בחג הסוכות היא מתממשת רק בקיום מצוות צדקה. נקודה נוספת, זה שחג הסוכות, כפי שהזכרנו בשיעור הקודם, הוא כנגד, הסוכה כנגד המשכן. ויש קשר מיוחד בין יעקב אבינו לבין המשכן ובית המקדש. יעקב אבינו הציב את אבן הפינה לבית המקדש, וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים, קרא לבית המקדש בשם בית. וגם כן השבת, אומר רבי שמשון פינקוס, שבשבת ביתו של האדם נעשה כעין משכן. מביא לזה הרבה דוגמאות: הדלקת נרות כנגד נרות המנורה, סעודת שבת כנגד לחם הפנים, בגדי שבת כנגד בגדי כהונה. אז בעצם הקשר בין השבת, הסוכה ויעקב, וזה קשור גם כן לשמחה, שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. אומר הרב ברוך רוזנבלום שלכן בחודש אדר, ושנכנס אדר מרבין בשמחה, כיוון שחודש אדר רומז לבניין בית המקדש. קוראים את הפרשיות של המשכן. בית המקדש השני נחנך בחודש אדר. ימי המילואים של הקמת המשכן היו בחודש אדר, ומצד שני מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, כיוון שחודש אב זה חורבן בית המקדש. הדבר השלישי זה העניין של סגולת ישראל. חג הסוכות מבטא את סגולת ישראל ואת הקשר הנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הם כל לפי ההסבר של הגר"א, שזה כנגד ענני הכבוד שחזרו בהקמת המשכן, שבעצם מראים שהקדוש ברוך הוא מחל לנו על חטא העגל, שממילא אם הוא מחל על חטא העגל, אז גם כן על חטאים שיהיו בהמשך הקדוש ברוך הוא גם כן מחל וסולח. ולכן גם בונים את הסוכה במוצאי יום הכיפורים, שביום הכיפורים הדגשנו את מחילתו של הקדוש ברוך הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. ענני הכבוד גם כן הבדילו בין עם ישראל לבין הערב רב, אז רואים מפה שגם זה גם אחד ההסברים למה עושים זכר רק לענני הכבוד ולא למן ולבאר, כיוון שענני הכבוד מבטאים את הסגולה המיוחדת של עם ישראל. וגם כן כתוב בגמרא שלעתיד לבוא אומות העולם יבקשו מצווה, תנה לנו מראש ונעשנה, שניתן להם מצווה אחת, נתן להם מצוות סוכה, וכאשר הקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה, הם יהיו מבעטים ויוצאים. אז זה רואה מפה שלאומות העולם אין שייכות במצוות סוכה. שואלת הגמרא, למה גם ישראל שמצטער פטרו מן הסוכה? מתרצת הגמרא שישראל בצער מזה שיוצא מהסוכה הוא לא מבעט בסוכה. אז זה בעצם מראה את הרצון הפנימי של עם ישראל לעשות את רצון השם. וגם כן לפי ההסבר לפי המדרש שהסוכות ניתנו לנו בזכות הכנסת האורחים של אברהם אבינו. גם כן הכנסת האורחים, מתי אברהם אבינו קיבל את האורחים? ביום השלישי לברית המילה, והמילה היא זאת שמבדילה בין עם ישראל ובין אומות העולם, כפי שאומרת המשנה במסכת נדרים, שעם ישראל נקראים נימולים לעומת אומות העולם שנקראים ערלים. וגם כל יסוד המחילה ביום הכיפורים, אומר המהר"ל, שהוא מבוסס על הקשר הנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהבחירה בעם ישראל היא בחירה מהותית, והחטא הוא דבר מקרי וחיצוני,
אז גם כן פה קשור לחג הסוכות ולמחילה שאותה מבטאת, שאותה רואים בחג הסוכות. וזה קשור לשבת, כיוון שהשבת היא אות נצחית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא בברית עולם. השבת היא קביעה וקיימה, היא לא תלויה במעשים שלנו, ולכן גם כל השומר שבת מחול לו, כל השומר שבת מחולים לו על כל עוונותיו, אפילו עובד עבודה זרה, כיוון שהשורש של השבת הוא הקשר הנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא יסוד המחילה. את זה מבטא יעקב אבינו, לעומת אברהם ויצחק, שהיו להם גם חלק מהבנים לא שייכים לעם ישראל. אצל יעקב אבינו כל בניו שייכים לעם ישראל. אז גם כן אצל יעקב אבינו רואים את נצחיות הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וגם כן השמחה בחג הסוכות היא נובעת מכך שאהבת השם היא לא תתבטל, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם, וגם אם חטאנו הקדוש ברוך הוא ימחל לנו, וכך שאין ייאוש גם אם חטאנו, אז ממילא זה יוצר שמחה גדולה בלב האדם על אהבת השם שנתגלת גם לאחר החטא. הדבר השלישי, הנקודה הרביעית שהקשורה לחג הסוכות וליעקב אבינו ולשבת, זה ההשגחה. הסוכה, בעצם בעיקר הסוכה נקראת על שם הסכך. הסכך רומז לקדוש ברוך הוא נמצא מעלינו, המשגיח מעלינו, ואת זה אנחנו רואים אצל יעקב אבינו, שראה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, וגם שירדו למצרים, גם כל הצרות שעברו עליו, אז הוא ראה לאחר מכן איך הקדוש ברוך הוא ניהל את הכל לטובה. וגם עם יוסף, מה שהיה, אז לאחר בסוף הוא ראה כיצד הכל הסתדר לטובה. וזה גם עניינה של השבת. כל השומר שבת אפילו עבד עבודה זרה בוחלים לו. למה? השבת היא יסוד האמונה, שהשבת היא למעשה זכר ליציאת מצרים, שגם הקדוש ברוך הוא ראה בעוניינו, הוא גאל אותנו ממצרים, השגיח עלינו, בעצם כל היסוד של ההשגחה והאמונה היא זאת שמביאה שמחה בלב האדם, שהקדוש ברוך הוא לא עוזב כל אחד ואחד, לא רק בתור השגחה לאומה הכללית, אלא גם בצד הפרטי, שאנחנו לא לבד, הקדוש ברוך הוא שומר ומשגיח עלינו. וככה הקשר בין הדברים. אני רוצה קצת לעמוד על הקשר בין דוד המלך לבין חג הסוכות. מלכות בית דוד נקראת סוכת דוד על פי הפסוק בעמוס בפרק ט'. גם כן האתרוג שהוא המרכזי מתוך ארבעת המינים, כתוב במדרש שהוא לא בדיוק במדרש שהאתרוג הוא כנגד דוד המלך, ויכול להיות לפי זה אפשר אולי להבין שירידת גשם בחג הסוכות היא רומזת לאותו גשם שהוריד שמואל כאשר עם ישראל ביקש מלך שלא כרצון השם, ובעצם שאותה בקשה מבטאת מאיסה במלכות השם, אותה מייצג את מלכות בית דוד. וננסה להבין בכמה אופנים כיצד דוד המלך קשור לחג הסוכות. קודם כל, הסוכה כן משכן ומקדש כפי שהתבאר, ודוד המלך הוא זה שהתאווה לבניין בית המקדש, ועל שמו נקרא בית המקדש, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. דבר שני, שחג הסוכות מסמל את התשובה מאהבה. ישובו יושבי בצילו, שזה גם בני יששכר אומר שזה רומז לצל הסוכה, ודוד המלך הוא גם כן רומז לעניין התשובה. דוד המלך הקים עולה של תשובה, סלל את הדרך לתשובה. גם כן, לכן דוד המלך הוא משבט יהודה, שנקרא כך על שם ההודעה, על החטא. אולי זה גם הקשר בין הסוכה לבין יום כיפור, ואני אומרת הסוכה במוצאי יום הכיפורים, כיוון שהסוכה היא זאת שממשיכה את החזרה בתשובה שהייתה ביום כיפור. זו הייתה תשובה מאהבה ותשובה מיראה, ועכשיו תשובה מאהבה. הדבר השלישי זה ההודעה. שואל החידה, למה עושים זכר רק
לענני הכבוד ולא למן ולבאר. אז זה מבאר החידה שענני הכבוד ניתנו לנו לא בעקבות תרעומת. המים, הבאר ניתנה בעבור שהתלוננו, לאחר שהתלוננו על המים, גם כן המן, שעם ישראל התלונן שאין מה לאכול, אבל ענני הכבוד לא ניתנו בעקבות תרעומת אלא מלכתחילה, שעם ישראל לא היה צריך להתלונן בשביל זה. ואת בעצם חוסר התלונות, את ההודעה להשם, את זה אנחנו רואים אצל דוד המלך, שגם כל הקשיים שעברו אליו המשיך לשורר להשם ולשבחו, בחלק מהשנים שפרשת האזינו היא הפרשה הסמוכה לחג הסוכות, קוראים בהפטרה את שירת דוד, שגם כן בשירה אנחנו רואים את ההודעה והשבח לקדוש ברוך הוא. הדבר הרביעי הוא ההגנה והשמירה. הסוכות הם כנגד ענני הכבוד שהגנו ושמרו על עם ישראל במדבר, וכן הכלי יקר, העוללות אפרים מביא על כך את הפסוק, יושב על סכך הסוכה, יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן, שבסוכה הצילו של הקדוש ברוך הוא. כל המשך המזמור עוסק בשמירה של הקדוש ברוך הוא עלינו. אמר לאדוני מאחסים מצודתי אלוהי בטח בו וכולי. ולפי זה אפשר גם אולי להבין למה הסוכה לא צריכה מזוזה. הסוכה היא בעניין הרע, היא פחות מ-30 יום, אז היא גם פטורה מן המזוזה. אז זה גם כאילו על צד הרמז, כיוון שהמזוזה באה לשמור על יושבי הבית, והסוכה כשלעצמה היא שמרת ומגינה עלינו. וגם כן קשור לדוד המלך, הקדוש ברוך הוא מכונה מגן דוד, על שם שהוא הציל את דוד המלך מיד אויביו, וזה גם עניינה של שירת דוד שקוראים בהפטרה של פרשת האזינו, סמוכה לחג הסוכות. וכנגד כנגד ארבעת הדברים שאמרנו, יש לנו את ארבעת המינים. הדבר הראשון, בית המקדש, כנגדו יש את האתרוג, שהאתרוג הוא פרי עץ הדר כנגד בית המקדש, שנקרא כך על שם ההדר והנוי, זה אלי וענווהו, בית מקדש נאה. הדבר השני זה מה שאמרנו, זה התשובה, זה כנגד הלולב, שהלולב זה כפות תמרים, תמר זה תמר. על ידי התשובה גם המרירות נהיית מתוקה, המרירות מסתיימת, נהיית מתוקה, תשובה מהאהבה, הופך את זה להודות לזכויות, שזה רמוז בכפות תמרים. הדבר השלישי, ההודעה, זה כנגד ההדס. ההדס דומה לעיניים, על ידי הראייה ניתן להתבונן ולהודות להשם. והדבר הרביעי, שזה הגנה, זה כנגד הערבות, שערבי נחל זה רומז להנחלת הארץ, ובירושת הארץ, להנחלת הארץ, יש את שמירתו של הקדוש ברוך הוא עלינו, ארץ אשר עיני השם אלוהיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. ננסה לבאר את הדברים בכיוון אחר. כתוב בזוהר, יש כאילו את של האושפיזין, שבאים אברהם אבינו ושישה צדיקים לסוכה, בעצם זה האושפיזין. רק כך יש דעה נוספת שאברהם אבינו, דוד המלך וחמישה צדיקים. אז רואים מפה שהאושפיזין כאילו יש להם, בתוך שבעת האושפיזין יש דגש על אברהם אבינו ודוד המלך, וצריך להבין כיצד הם קשורים באופן מיוחד לחג הסוכות. הזכרנו מקודם את דברי המדרש, שבזכות אברהם אבינו זכינו במצוות סוכה, בזכות הכנסת האורחים והישענו תחת העץ, ופה בעצם באותה הכנסת אורחים נמצא היסוד של דוד המלך. כתוב בגמרא שמנין יודעים שהמוני ולא המונית, מואבי ולא מואבייה מותרות לבוא בקהל. אומרת הגמרא, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, ודרכו של איש לקדם את האורחים, ואין דרכה של אישה לקדם פני האורחים. ושאל את הגמרא, איך יודעים את זה, מאיפה יודעים את זה? נאמר שהמלאכים שואלים את אברהם אבינו ויאמרו אליו, היה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל. ששרה ממנו לא יצאה מפני הצניעות להקביל את פני האורחים. אז רואים מכאן שאין דרכה של אישה לקדם את האורחים, אז ממילא
מואביה מותרת לבוא בקהל, ומרות המואביה יצא דוד המלך. לפי זה בחידושי הערים הוא מסביר למה המלאך שבא להפוך את סדום היה צריך לעבור בבית של אברהם אבינו. לכאורה היה צריך אצל אברהם אבינו רק 2 מלאכים, לבשר את שרה ולרפא את אברהם. אז לכן הוא מתרץ שלפני שהופכים את סדום היה צריך לוודא שלא תצא משם. למה צריך שלא תצא משם? כיוון שממנו תצא מלכות בית דוד. אבל אם אין את ההיתר של מואביה לבוא בקהל, אז אין עניין להציל את לוט, כיוון שלא יוצא ממנו דוד המלך, של דוד המלך יהיה אסור לבוא בקהל. אז לכן הוא גם כן, המלאך שבא להפוך את סדום עבר לפני כן אצל אברהם אבינו. ולפי זה שאפשר, כיוון שבזכות שרה אימנו, אז דוד המלך מותר לבוא בקהל. יכול להיות שהסוכה, הרי שרה אימנו נקראת עסקה, על שם ששוחה בלשון סמ"ך ברוח הקודש. באוהל של שרה, בזכות שרה אימנו היה ענן קשור על האוהל, שזה גם רומז לענני הכבוד. אז יכול להיות שהסוכה ששרה אימנו נקראת עסקה, על שם אותה סוכה של אברהם אבינו. וגם כן דוד המלך, יש את סוכת, מלכות בית דוד נקראת סוכת דוד, להיות על שם אותה עניין של הסוכה של אברהם אבינו. וכתוב בעצם רואים פה את הקשר המיוחד בין אברהם אבינו ודוד המלך לבין חג הסוכות. ומשמע בדברי המדרש, במחילתא דרש בפרשת בו, שהסוכה היא כעין חופה. רבי עקיבא אומר, אין סוכות אלא ענני כבוד, שנאמר, וברא אדוני על מכון הר ציון ועל מקראיה, ענן יומם ונוגה אש להבה לילה, כי על כל כבוד חופה. ואז רואים מפה שהחופה מתייחסת דורשים את זה על הסוכה. וגם כאן בפסוקים, כך משמע, אחרי שנאמר כי על כל כבוד חופה, נאמר וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. ובעצם בזכות רוח המלאכים זכה אברהם אבינו להוליד, שהתבשר על הולדת יצחק, ותכלית הנישואין היא ההולדה וההמשכיות. ואפשר לומר שהגיל של אברהם אבינו, גיל 99, גם כן רומז גם כן קשור לרומז לנישואין. 99 זה גימטריה חופה. ואומר השולחן ערוך שדרך הסכך להיות דק כדי שיראו ממנו את הכוכבים שבלילה. אז יכול להיות שזה רומז לאותה הבטחה שאברהם, להבטחת הזרע של אברהם אבינו, ויוצא אותו החוצה, זה גם רומז ליציאה לסוכה. ויאמר רבה תנה השמיים וספור הכוכבים אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו כה יהיה זרעך. ואומר הרמ"א שנוהגים לעשות את החופה תחת השמיים, רמז לכך שירפרו וירבו ככוכבי השמיים. אז יכול להיות זה גם כן גם כן אולי נלמד מהעניין של הסוכה, שצריך לראות את הכוכבים מתחת לסוכה. אז יש פה גם רמז לאותו עניין של ראיית הכוכבים שרומזת לפריה ורבייה. את השם שיהיה חג סוכות שמח וכל מלא דמיטב.